ועכשיו אנחנו יודעים שהרבה ילדים מתגעגעים להורים שלהם שנמצאים בחזית, מגנים עלינו. אז אני רוצה שתראו מפגש מרגש, חיברנו לכם כמה רגעים ביחד. החל מהפרידה ועד ההפתעה של אותו אבא מילואימניק עשה לביתו, האמא תיידע את הכל מהצד, בואו נראה את זה. אתה רוצה שהבא יבוא? ביתה. לבוא הבית? ביתה. תגידי, עמי, תשחרר את אבא לבית. כל עוצר מנחת כשאתה לא כאן. תגידי לו, מפקד, תשחרר את אבא לבית. מרגישה אותך ברור, אז קוראת לך מתוך הלילה. תחשור, תחשור של יום. ממרחקים ששוב תופיע. כאילו אתה אומר, בוא נראה מי בוכה ראשונה, כאילו לא, רק תסביר, בקונטרול כבר כולם מייבבים. אבל אתם יודעים, זה הזכיר לי עכשיו שבדיוק דיברו על זה שהיה את הלוחם שהיה בתרדמת, והוא שמע את ההקלטה של הבת שלו, קוראת לו, אבא תתעורר, אבא תתעורר, והוא התעורר מההקלטה. מדהים. כמה כוח יש לילדים שלנו. ממש. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים.